וואי, תראי, אוטו צהוב. איפה? מה זה רקוב? זה דבש. טוב, עכשיו השעה 10 ב... It was at this moment that he knew. He fucked up. סירי, מחר יש לי סיכוי להצליח במבחן? ממש לא היה טמבל. כוס רבק. לחתיכת גם מגמגמת. הכנתי טוסט. אך סליחה פשוט. שמפו והדלק הזה שמנקים איתו את הגוף.